אני אומר לך שנעשה ונשמע, זה עכשיו אני הולך לעשות מה שאתה אומר לי דוגמה לעשות, ככיוונים, זה נעשה ונשמע. לא, אתה מנסה לשמוע אותי, אתה מנסה להבין אותי, אתה לא מנסה לעשות את מה שאמרתי כמו חמור. לא, אני אעשה, כרגע אני לא אבין אותך, אני לא אבין אותך כמו שאמרתי לי קודם, לא יכול להבין אותך. אתה תעשה רק את מה שאתה מבין. לא, אז תעשה רק את מה שאתה מבין, אל תעשה את מה שאתה לא מבין. קח את כל מה שאמרנו, אל תעשה ואחר כך תשמע. לא, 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 זה פתח לצרות. אז אתה תעשה את מה שלא אמרתי לעשות. רק תשמע, רק תשמע, רק תנסה להבין. אל תעשה שום דבר ממה שאמרתי חוץ מלנסות להבין אותי. אל תעשה כלום. לא צריך באמת לעשות, צריך להבין. כן. ביטלתי את הנעשה, כן, רק אבל, לשמוע. כן, אבל העשייה, זה לא חייב להיות עשייה שאני לוקח את זה, זה עשייה יגיעה בראש, חשיבה. אוקיי. זה גם סוג של עשייה, נקרא לזה כך. אז אני חייב לעשות את הדברים קודם בשביל, להרגיש את החוויה הזאת. אם אני לא אעשה את הדברים, אני לא אגיע לה. יכול להיות שתגיע, אולי אני טועה. מהצד שלך אתה לא יודע אם אני טועה, צודק. אני אנסה בלי כל קשר. אתה בן אדם רציונלי, אומר, אני רוצה להיות מאושר, אין לי מושג איך, אני אומר לך, תקשיב. אל תאמין בשום דבר. מה זאת אומרת אל תאמין? אל תאמין שצריך לעבוד. אני לא אומר שלא צריך לעבוד. אל תאמין שצריך לעבוד, תבדוק למה צריך לעבוד. אל תאמין שצריך לחיות, לא אומר לא צריך לחיות, תבדוק למה צריך לחיות. עדיין זה נעשה בנשמה. לא יודע, אני לא אכפת לי. דמה, תעשה ונשמע, לא אכפת לי. בסוף תבין. לא אכפת לי אם תעשה או תשמע, אני רוצה בסוף תבין. כל אחד יש לו סוג של משוואה בחיים. יש לו כאלה בעיות שלא תלויות בו, נולד איתם עם אף אחד לא נולד עם בעיות, אל תיתן קרדיט. אף אחד בן אדם נולד עם בעיות, בואו תכנסו אחר כך. בעיות נוצרות, זאת אומרת, בוא נגיד שאדם, אתה לא יכול לבוא ולהגיד שכל אדם נולד כל אדם על זרי דפנה. כן, כן, נולד על זרי דפנה, כולם. אוקיי, בסדר. לא נכון. אתה ראית תינוק בדיכאון? יש מצבים שבאים... בדיכאון? בדיכאון? תראה, אני לא אלך למקרים הכי קשים של אנשים. נולד חולה סרטן, הוא בדיכאון? באיזשהו שלב. בדיכאון? הוא עוד לא רוצה לחיות, איך הוא יהיה בדיכאון? לא, הוא לא בדיכאון, נכון, כי הוא לא יודע. אז הוא נולד על זרי דפנה. לא, אז בסדר, אבל זה לא זרי דפנה, כי הוא לא באחדות, כי אחדות זה גם וגם. השאלה היא כולם שווים. הוא לא באחדות, כי אין לו את השכל של המבוגר. כי אתה צריך גם לרצות להיות בריא, כי זה החוקיות של העולם, וגם בו זמנית להגיד לא אכפת לי. לא אכפת לו. אבל אין לו גם את השכל, הוא לא עושה את זה מתוך שכל, הוא עושה את זה בגלל שאין לו שכל. בסדר? לא אכפת לי מיכולת עולמות. לא, זה לא בסדר, כי אז אתה לא באחדות. זאת אומרת, כשאני בלי שכל, לא אכפת לי מניחי למות. כשאני עם שכל, אכפת לי, ואז אתה סובל, כי יש לך שכל. לכן החוכמולוגים חושבים שאני סובל כי יש לי שכל, כי מבחינתם צריכים לברוח מהשכל. לא, לא, אתה לא צריך לברוח מהשכל, אתה צריך להשתמש בו, שלא יהיה הפרעה בהבדל, כמו שלך בהתחלה אמרתי, שאני לא סותר את האין שכל. השכל שלי והאין שכל אומרים את אותו דבר. אתה צריך לעשות התאמה בין השכל לבין האין שכל, שלא יהיה... יכול להיות שהרבה מהשאלות, השכל הישר, שישאל שאלות, יגיע למצב שבו הוא יתעמת עם החברה. עם האנשים הרגילים, שרגילים לעשות נעשה ונשמע, כי הוא כל היום שואל את עצמו שאלות, והוא חושב באמת, ואז יגיע למצב שבו הוא מוצא את עצמו בודד יותר, ואז בעצם מפה הוא גם צריך לדעת איך להתמודד עם זה. כי האנשים לא תמיד אוהבים את החכם שאומר להם את האמת, או את החכם... אתה שמעת אותי אומר לך להגיד למישהו את האמת? לא, גם אם אתה פועל בתוך מערכת, רוב החברה... לא נכון, אתה לא פועל בתוך מערכת, כי כל מה שאמרתי לך לא משפיע על איך שאתה פועל. לא אמורים לראות שום שינוי אצלך. אבל אנשים עושים הרבה פעמים בזמן... אתה יכול להמשיך לכעוס אותו דבר, כמו קודם, זה לא משפיע שלו. הרבה פעמים בזמן העבודה שלהם, בזמן המסגרת, הם עושים דברים שלא מקובלים עליהם, כי אין להם ברירה. אוקיי. כי הם רוצים לסיים את התואר, הם רוצים להתקדם בעבודה, הם רוצים להצליח. כי זה מה שהם רוצים. נכון. הוא חייב להקשיב לבוס, כי זה הוא יש לו רצון, לקבל משכורת בסוף החודש. נכון. זה לא השתנה הרצון הזה. הוא לא השתנה, עדיין תעשה את מה שהבוס אומר, כי אתה רוצה לקבל משכורת בסוף החודש. רק תשאל את עצמך, למה אני רוצה לקבל משכורת בסוף החודש? למה אני מפחד ממנו? למה זה חשוב לי? זה הכל. ואז בעצם, למה? כי אני צריך כסף. למה אתה צריך כסף? למה אתה צריך כסף? יש לי רצון לחיות שיהיה לי טוב. זה מה שאני צריך. אבל למה יש לי את הרצון הזה? כי אני רוצה לחיות. מה אני שאלתי? מה אני שאלתי? למה יש לי את הרצון הזה? לא כי יש לי אותו. כן. למה יש לי אותו? אז אני לא רוצה. אין לי ברירה. אל תרצה. מה?
אני לא יודעת, אין לי ברירה, אין לאנשים ברירה. מה זאת אומרת ברירה? אין לי ברירה, הם חייבים לעבוד. תעבוד, לא רק אל תעבוד, רק תבין למה אתה עובד. אני עובד כי יש לי רצון שיהיה לי טוב, נכון? אבל למה אני רוצה את זה? מאיזה סיבה? אני אומר חי, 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 והוא לא מבין למה. אני ישר, בעצמך, תגיד, הרעיון הוא להגיד. אני ישר, אני אומר. זה שאתה מבין, הפואנטה שאליה מגיעים, זה שאני עובד, כי ככה זה עולם. זה נקרא חמור, שזה חמור. זה לא נכון. לא, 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 לא בעניין הזה. תשאל אותי מה רע בחמור. אדם עובד, כי יודע שאם הוא לא יעבוד, הוא לא... מה זמן? לא יהיה לו כסף ללחם, לאוכל. אז שלא יהיה לו, מה הבעיה? שהוא ימות בסוף? כן. והוא לא ימות בסוף? הוא לא ימות בסוף. ונכון, מי שלא יעבוד, לא יהיה לו כסף, בסוף הוא ימות. ואם הוא יעבוד, יהיה לו כסף ובסוף הוא ימות. יכול להיות אפילו יותר מהר. אז מה היה בנהד? השאלה במה עובדים? ואיך עובדים? אתה לא תמות. מה? ואתה לא תמות בסוף. כולם יודעים. אז למה לעבוד? למה לעבוד? כי זו הדרך המקובלת. הדרך המכובדת למות. הדרך המכובדת למות. אתה אומר, לא, אם אני סתם אמות, ילרקו את הגופה שלי, אבל אם אני אמות אחרי שעבדתי, תהיה מצבה טובה. יש אנשים ששואלים את עצמם, למה לעבוד? כן, כן, זה מסיבה מאוד רצינית, למה לעבוד? יש אנשים ששואלים את עצמם, למה לעבוד? כן. לא יודעים. ועושים דברים אחרים, והם מצליחים דווקא יותר מהם שעובדים. הם גם עובדים, זה לא נכון. הם גם עובדים. גם לאכול ארוחת בוקר זה נקרא לעבוד. לאכול ארוחת בוקר זה לעבוד. זה עבודה, צריך כל 3 שעות לתחזק את הרכב. לא נכון, זה רכב. אתה צריך כל כמה שעות להאכיל אותו, דלק, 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 דלק. הוא צורך דלק בכל כמה קילומטרים, ויש לו גם בעיות. ואין מכונאי לרכב, כי לא לכל הבעות יש פתרון, והוא גם עושה לך בגים, ומשגע אותך, וכל תאונה שיש לרכב אתה מרגיש אותה. זה בעיה רצינית, ואתה אפילו לא מבין למה. אתה אומר, אבל לא, לא הגיעו לי לשאול שאלות. לא הגיעו לי לא לשאול שאלות. לא, אני לא אמרתי שאלות. מה המשהו? כן. שאלו אותי גם לשאלת, למה אתה עושה את זה? למה אלוהים עושה את העולם? לא יודע, אני לא יודע. אז גם איך תבין אותי? איזה תשובה אתה רוצה שאני אתן לך? בוא נשאל אחרת. הוא שאל למה אני עושה מה שאני עושה. אני לא רוצה תגיד את התשובה. רק שתענה לי, זה... אז אני אסביר לך משהו בלוגיקה. אין לך שום אפשרות להבין אותי בלי שתבין את כל המציאות. למה? כי אני חלק מהמציאות. אתה לא יכול להבין למה הפרח פורח עד שלא תבין את כל חוקי הפיזיקה. באותה מידה אתה לא יכול להבין את עצמך עד שלא תבין את כל העולם, ובאותה מידה אתה לא יכול להבין אותי עד שלא תבין את כל העולם. אין מה לעשות, ככה זה עובד. אתה באמת רוצה להבין אותי? אתה צריך להבין את כל העולם. אין מה לעשות, אין דרך קיצור. מה זאת אומרת? להבין את כל העולם. להבין למה יש מציאות. למה המציאות קיימת, למה יש שינויים בעולם. זאת אומרת שאתה פועל פילוסופית. לא, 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 לא. אתה רוצה, אני עכשיו עושה ככה. אתה רוצה לדעת למה עשיתי ככה? אתה רוצה לדעת למה עשיתי ככה? אוקיי. רוצה לדעת למה אני מדבר איתך? כן. סיבה פשוטה. מה שאני מדבר איתך זה חלק ממהלך גדול יותר של כל המציאות. כדי להבין באמת למה אני עושה את מה שאני עושה, אתה חייב להבין את כל המציאות. ואז במילה תבין את כל תתי התהליכים שלה. אם תבין את החוק הראשון, תבין את כל המנגנון. קשור. יש לי שאלה... אתה חייב, ולכן אתה חייב לשאול מי ברא את הרצון של אלוהים. זה שאלת המפתח. בפשיטות, למה העולם ככה? מה הסיבה הראשונה? עוד פעם חזרנו, מה הסיבה הראשונה? טוב, חוזרים באותו נקודה. כן, מה הסיבה שיש דבר כזה סיבה? מה הסיבה שבכלל יש דבר כזה סיבה? יכול גם להיות עולם שיש בו רק הקריות, בלי סיבתיות. למה בכלל יש מנגנון של סיבה ותוצאה? כן, דבר. אתה יוצא מנקודת הנחה שיש אלוהים. לא. אני קודם כל לא רוצה לשאול נקודת הנחה. אתה חושב שיש אלוהים? לא יודע. מה? כן, אתה יוצא מנקודת הנחה שאני אתן לך תשובה מוגדרת. אמרתי לך קודם, אצלי אין הבדל בין יש לאין. מזאת הנקודת הנחה שמנה אני יוצא. אני יוצא מנקודת הנחה שהכל אחד, זאת אומרת שאין הבדל בין יש לאין. עכשיו אנחנו מפתחים את כל השיחה ואנחנו תמיד מגיעים לשם איכשהו. זאת אומרת שיש אלוהים או אין אלוהים, זה לא משנה לכם. לא. יש אלוהים ואין אלוהים. ומשנה ולא משנה, מה שאתה רוצה. אוקיי. לא, אני מדבר ברצינות. בסדר, תראה, אתה בעצם מתחמק. לא מתחמק, אני אראה לך תשובה את האמת. מה, אני רוצה לזכר אותך? אני מבין שזו השאלה. בואו נעשה בפשוט, בואו נעשה פשוט. מה אתה חושב, שיש או שאין? מה בא לך? אני לא יודע. מה אתה חושב יותר, שיש או שאין? אני
אני לא יודע, לפעמים כן, לפעמים כן. אוקיי, אז תעשה ככה. מה אתה היום חושב? מה בשעה האחרונה? לא יודע, לפני שבועיים חשבתי שיש. עכשיו, בשעה הזאת. עכשיו? אם אתה תאמר. עכשיו? יש להם. אתה צריך לאמר, אחד מה שאתה, נו, יאללה, יש להם. יש, סתם. אז אני אומר שאין. הנה, פשוט. למה? כדי שתתחיל לחשוב. אני אגיד לך, יש, טוב, יש. אבל אז אתה לא תחווה את האלוהים כפי מה שאני מבין. אני אומר לך שאין. צריך מי אמר, אולי, עד שתגלה שזה אין אפשר. אבל אני חושב קצת לפעמים שאתה מתעסק ב... איך אומרים? מילים ו... איך אומרים? הפרחות. הפרחות וטיעונים. כן. אבל בעצם איפה אתה נמצא בכל זה? איפה אתה בעצם חושב? אני בשום מקום. איפה? אני מחוץ למשחק. אתה כאילו פעם פה, פעם פה ו... זה מה שיפה, לא? בסדר, זה אתגר אינטלקטואלי. תראה, אלוהים של שם מוריד גשם, או עושה שלושה שריפה, עכשיו מוריד גשם. איפה הוא? מה הוא מחליט? מה הוא רוצה באמת? לא יודע, פעם הסיגר, פעם ככה. זה נקרא בשמיים ובארץ. במקום ומחוץ למקום בו זמנית, ובנימה אופטימית זו, התחלנו את ההרצאה של הפעם הבאה. תודה.